נסכם את השיחה בליקוטי שיחות חלק ט"ז והעירה ג'. בפרשתנו נאמר, אתה תדבר את כל אשר אצווך, ואהרון אחיך ידבר אל פרעה ושילח את בני ישראל מארצו. אומר רש"י על המילים אתה תדבר, פעם אחת כל שליחות ושליחות כפי ששמעת מפי. ואהרון אחיך ימליצנו ויתימנו באוזני פרעה. עלינו להבין איזה קושי יש לרש"י בפרשה שהוא צריך לבאר. המילים ברורות, אתה תדבר ואהרון אחיך גם ידבר על פרעה. מניין רש"י יודע שהדיבור צריך להיות פעם אחת? ומעניין שרש"י משנה, בפסוק כתוב את כל אשר אצווך, רש"י אומר פעם אחת כל שליחות ושליחות. דבר נוסף, אומר רש"י, כפי ששמעת מפי, זה מיותר בוודאי שמשה רבינו יאמר את הדברים כפי שהוא שמע מפי השם. ומה כוונת הדברים שהאהרון ימליצנו ויתימנו? גם ימליצנו וגם יתימנו. באוזני פרעה. לא רק ידבר על פרעה, אלא באוזני פרעה. ביור הדברים. השאלה בפרשתנו, משה רבינו אומר, אין אני ערל שפתיים. הטענה הזאת, משה רבינו אמר אותה כבר בפרשה הקודמת. בפרשת שמות משה רבינו אומר להשם, לא איש דברים אנוכי, כי כבד פה וכבד לשון אנוכי. והשם עונה לו, אהרון יהיה לך לפה. מה חוזר משה רבינו עוד פעם על אותה טענה ואומר, אין אני ערל שפתיים? הרי השם טענת איזה שבוע שעבר, בפרשת שמות. מה הוא חוזר על זה עוד פעם על אותו טענה? ואם היה איזה חידוש בטענה שלו, על מה שכבר ענו לו קודם, איך הקדוש ברוך הוא מיישב לו איזה באמצעות אותו תשובה? מה התשובה? אהרון אחיך ידבר. זה כבר אמר, השם אמר לו פעם שעברה. ובכל זאת הוא מתלונן ואומר, אין אני ערל שפתיים. כלומר שכביכול העזרה מהארון לא מספיקה. מה הקדוש ברוך הוא עונה לו עוד הפעם בפרשתנו? אהרון אחיך יהיה נביאיך. מה זה הועיל התשובה הזאת אם יש כאן עוד פעם קושייה? מה התווסף בקושייה של משה רבינו? ומה התווסף בתשובה שהשם עונה לו? ואם יש הבדל בין הדיבור של משה לדיבור של אהרון, התורה הייתה צריכה לכתוב את זה בפעם הראשונה שבאו לדבר אל פרעה. בסוף הפרשה הקודמת כתוב, ואחר בא משה ואהרון, ויאמרו אל פרעה שלח את עמי. כאן בפרשתנו פתאום רש"י מסביר את ההבדל בין משה ואהרון. משה אומר את השליחות ואהרון ימליצנו ויתימנו. הסברת הדברים, יש הבדל גדול בין פרשת שמות לפרשתנו. גם במה שמשה רבינו מתלונן וגם בתשובה מה שהשם ענה. בהתחלה משה רבינו אמר בפרשת שמות כבד פה. מה זה כבד פה? אני מדבר בכבדות. אני יכול לדבר, אבל זה בקושי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אהרון יפרט ויתים את הדברים לפני פרעה. זה יתקן את החיסרון של מה שאתה אומר שיש לך כבדות בדיבור. כאן בפרשתנו משה רבינו מגיע לידי הכרה שהבעיה שלו זה לא כבדות בפה. אין אני ערל שפתיים, כפי שרש"י אומר, אטום. השפתיים שלי כאילו אטומות, אני לא יכול לדבר. אני אבוא למשה רבינו, לפרעה ואני אהיה בשקט? עוד הוא יחשוב שאני משתף איתו פעולה? כאן השם שולח אותי לפרעה, ומשה רבינו מגיע לידי הכרה ורואה, זה לא רק שכבד לי, אני לא יכול לדבר לגמרי. מה עונה לו הקדוש ברוך הוא פרשתנו? אתה תדבר. זה לא רק ציווי, זה הבטחה. מכיוון שאתה הולך בשליחות שלי, אני אתן לך את היכולת לדבר, למרות שאתה ערל שפתיים. ולכן רש"י אומר כל שליחות ושליחות. היכולת של משה לדבר הייתה מכיוון שזה היה שליחות של השם. וגם כל הכוונה שהוא דיבר לפרעה הייתה רק למסור את השליחות. משה לא בא לשכנע את פרעה בצורה הגיונית בדברי טעם. משה פשוט מעביר את השליחות שהשם אומר לו בדיוק בלשון הקודש, את אותם לי הוא מעביר לפרעה. איך שהוא שמע מהמשלח. עכשיו אנחנו מבינים את הדיוקים מרש"י. פעם אחת
אתה לא צריך לשכנע אותו. כמו שהשם אומר פעם אחת, תחזור על אותם דברים. כל שליחות, מכיוון שאתה בשליחותי, אתה תצליח לדבר, ואני מבטיח לך שאתה תדבר. תחזור את זה כפי ששמעת מפי, באותו לשון שמעת מפי. מה התפקיד של אהרון? שני דברים, ימליצנו ויתימנו. דבר ראשון, הוא יתרגם את זה מלשון הקודש ללשון מצרי. פרעה לא הבין את לשון הקודש. דבר שני, יתימנו באוזני פרעה. בנוסף לכך שאהרון מתרגם את הדברים לפרעה בשפה שהוא מבין, הוא גם מסביר לו את תוכן הדברים, שהדברים יתקבלו באוזני פרעה, ייכנסו דבריי באוזניך. נשאלת השאלה, האם משה רבינו מדבר בלשון הקודש והפרעה לא מבין מאומה, איזה תועלת תהיה שמשה רבינו מדבר והפרעה לא מבין מאומה? אז שאהרון ידבר. על זה התורה אומרת בפרשתנו, ראי נתתיך אלוקים לפרעה, אומר רש"י, שופט ורודה לרדותו במכות ואיסורים. למשה רבינו היה כוח אלוקי שהוא קיבל מהשם כאל. משה רבינו דיבר על פרעה דברים קשים, והצורת הדיבור שלו בקול, ברוגז, בבעת הפנים, זה עצמו היה המכות ואיסורים של פרעה. וזה הכוח שיש דווקא למשה רבינו, מכיוון שמשה רבינו הוא בטל כולו להשם, והוא נשיא הדור, יש לו את הכוח לרדות, כפי שלמדנו מגמרה, שרשבי אומר, מותר להתגרות ברשעים גמורים, צדיקים גמורים. רשבי הוא ניצוץ משה רבינו, ויש לו את הכוח לשבור את הרשעים כמו משה רבינו. זה לא עניין של בירור, זה עניין של לשבור. יש שבירה ויש בירור. התפקיד של משה רבינו זה להכניע את הקליפות, כפי שנאמר בפסוק, ועם זרוע כאל, אז אתה יכול לשבור את הקליפות. זה הכוח של משה רבינו שהוא בטל להשם. ואת הכוח הזה מקבל משה רבינו דווקא בפרשתנו. שהוא היה כבד פה וכבד לשון, זה ביטול, אבל לא ביטול מוחלט. ביטול שהוא יכול לדבר, אבל לדבר בכבידות. בפרשתנו הגיע לכזה מצב שהוא לא יכול לדבר לגמרי, רעל שפתיים. כלומר, ביטול מוחלט, שאדם נמצא בביטול מוחלט והוא לא יכול לדבר לגמרי, הוא לא מרגיש שום דבר, הוא לא יכול לדבר, כי היידה דתריד למי וללא פלי. מכיוון שמשה רבינו נמצא בתנועה שהוא רוצה לבלוע את דברי השם, הוא לא יכול לדבר מאומה. וזה קורה לו דווקא בפרשתנו, הביטול היותר נעלה של הרעל שפתיים, שזה ביטול מוחלט, ולא רק הביטול של כבד פה וכבד לשון, זה עושה אותו כלי והתערות הדלטטה, לקבל את הכוח, ראי נתתיך האלוקים לפרעה. עם ישראל לא היה נזקק לזה. עם ישראל קיבלו את הדברים מהארון, וגם מה שהארון העביר את הדברים, הוא העביר את דברי משה בדרך מעבר. כלומר, דברי משה רבינו כנתינתה מסיני עברו לבני ישראל. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, גם מה שבני ישראל קיבלו את דברי משה באמצעות הארון, זה היה בדרך מעבר, כלומר, הם קיבלו את הדברים ממשה, רק זה עבר באמצעות הארון. מה שאין כן פרעה לא יכל לקבל באופן כזה, כי כל התפקיד של אהרון הרי היה לתרגם, להסביר בלשון החסידות, להלביש את הדברים באותיות שאהרון יבין. לכן לבטל את פרעה היה חייב לשמוע ממשה רבינו ישירות, כי הכוח הזה לשבור את הרשעים זה הכוח של משה רבינו. ההוראה שאנחנו לומדים לכל אחד מאיתנו, לעתים הנפש האלוקית נמצאת בגלות של הנפש הבאמית, והנפש הבאמית נמצאת בגסות, מגביעה את עצמה, השעה משחקת לה. הפתרון הוא כפי שלא עמדנו בתניה, נתתיך האלוקים לפרעה, לרדות את הנפש הבאמית, במילים קשות, בלשון חז"ל, ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, ירים עליה בכל רעש ורוגז להשפילה, לומר לה, אתה רע, במחשבה, הוא משפיל את הנפש הבאמית, לשבור את הגסות של הקליפה, ואת הכוח הזה מקבלים באמצעות משה רבינו, זה נמצא אצל כל יהודי ואצל כל עם ישראל, כשם שמשה רבינו בתקופתו שבר את הרשעים, גם בשעה שהשעה משחקת להם, ככה בכל דור, נשיא הדור, יש לו כוח להתגבר על כל העלמות והסתרים. ולכן זה תשובה לטענה, נמצאים בסוף הגלות כל כך הרבה עלמות והסתרים, איך נפיץ את החסידות, איך נפיץ את ההליכה בדרכיה בכל מקום, שהמקום והזמנים כל כך נמוכים. היות והדור שלנו הוא גלגול של דור המדבר, אז יש את אותו תוקף שהיה לדור המדבר שהלכו עם משה רבינו. גם היום שמתקשרים לנשיא הדור, אין מה להתרגש ולהיבהל מעלמות והסתרים. יש לנו את הכוח של משה רבינו בכוח,
שקשורים עליו, מה זה התקשרות, לימוד תורתו, הקפדה על התקנות שלו, הליכה באורחתיו, זוכים לשבור את כל הקליפות. ודאי שכלפי החוץ, כלפי יהודים צריכים להתנהג באופן של דרכי נועם ודרכי שלום בחסד ורחמים, אבל אם יש איזו קליפה שמסתירה, אז יש כוח בכוח ההתקשרות שמשה רבינו, כמו שהוא הכניע את קליפת פרו והוציא את בני ישראל מגלות מצרים ביד רמה, ככה גם עכשיו בלי להתחשב עם כל ההפרעות והקשיים, משה שבדור יוציא אותנו מהגלות לגאולה ביד רמה ובקרוב ממש.